טוב, אז ערב טוב לכולם, ותודה שאתם שוב איתנו כאן. לי קוראים גיא יקר, אני פסיכולוג חינוכי, מומחה מדריך ופסיכולוג שיקומי. אני סגן מנהלת תחנת צפון בשפ"ח תל אביב יפו, ואני יו"ר החטיבה החינוכית באפי. זאת בעצם ההרצאה הרביעית, ויש בנו גם איזה מין משאלה שאולי תהיה האחרונה בסדרה. אחרי שככה בשבוע שעבר שמענו את שרון צונץ על חוזקות בחירום, ואת דוקטור דליה אלוני על פוזיטיב CBT, ואת דוקטור שמרית אלרז כהן על מיינדפולנס. אנחנו פוגשים את הסדרה הזאת בתוך מציאות מורכבת, שבה האישי והמקצועי נשזרים זה בזה, והצורך לעצור, לחשוב ולהיות ביחד ולהתחזק מקצועית נעשה משמעותי במיוחד. תזכורת קצרה, במקרה שתהיה אזעקה אנחנו נעצור ונפעל לפי ההנחיות, נתמגן ונחזור כשאפשר יהיה, מקווים שלא יהיה. ואני שמח מאוד להציג את דוקטור נעמי יפה עיני, פסיכולוגית חינוכית ולוגותרפיסטית, בעלים ומנכ"לית של מרכז ויקטור פרנקל בישראל. נעמי, הבמה היא שלך. תודה רבה מראש. תודה לך, גיא. אמ, טוב, אז קודם כל ממש מרגש ואפילו מעורר התפעלות שפיניתם לכם זמן להקשיב להרצאה, ככה קרוב גם לחג הפסח ובטח בימים שאנחנו עוברים ביחד. אני מאוד שמחה לראות אתכם. אני אגיד כמה משפטים על עצמי ואחרי זה נצא לדרך, ובהחלט יש לי כוונה להשאיר לכם גם זמן להתייחסויות ולשאלות. אז כמו שגיא אמר, אני פסיכולוגית חינוכית כבר, לא יודעת, 3,000 שנה. הייתי פסיכולוגית גם בתקופת האינתיפאדה, ממש נכנסתי לנהל שירות פסיכולוגי בשנת 2000, אולי הפסיכולוגית, המנהלת הצעירה בארץ, תקופה שמאוד עיצבה את העבודה שלי. את המפגש שלי עם מלחמה, את המפגש עם קושי, עם אובדנים ועם עבודה פסיכולוגית בחירום. ניהלתי את השירות הפסיכולוגי של גוש עציון 13 שנה, ואחרי זה יצאתי ללמוד בבית ספר מנדל למנהיגות חינוכית, שהיה חוויה בהחלט מרתקת. ואז חזרתי לשירות הציבורי, והייתי 8 שנים בעיר שדרות כפסיכולוגית, וגם אחראית על תהליכי ההכשרה ועל בחינות. הבאתי את הבחינה של סוף התמחות לשדרות, והיה בהחלט חוויה מרתקת, עד לתוך השנה הראשונה של המלחמה, של חרבות ברזל. זו הייתה אמורה להיות השנה האחרונה שלי, הרגועה ביותר, והיא הייתה שנה, באמת, שנה מאוד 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 מאתגרת, שהחזקנו בעצם שפ"ח כפול, כזה שבזום, וגם אני הייתי בקשר עם השירות הפסיכולוגי בירושלים, שהיה מדהים מדהים מבחינת העבודה שלו עם המפונים. זו הייתה באמת שנה עמוסה ביותר. אני רק אגיד שלמעשה עזבתי את העבודה שלי בשירות הפסיכולוגי בשדרות כדי להקים עסק, להקים את מרכז ויקטור פרנקל ישראל, שאני בעצם, זה מה שאנחנו היום נדבר על משמעות, כי הרגשתי שמצאתי את הגישה שאני רוצה להתמחות בה. למדתי אותה כמה שנים והרגשתי שאולי כל הניסיון שצברתי בניהול, במפגש גם עם אובדנים, במפגש עם אנשים מגוונים בתפקידים, הביאו אותי לתפקיד הזה של להפיץ את הגישה שאני מאמינה בה בכל מאודי, גישת הלוגותרפיה, שזו הגישה שפיתח ויקטור פרנקל עוד לפני מלחמת העולם השנייה. הוא פיתח אותה והוא אפילו ראה בה תוצאות נפלאות של צמצום ומניעת אובדנות בווינה, במקום שבה התפתחה הגישה. זהו, אז בעצם זה מה שאני עושה, אני כבר 1 ו8 חודשים אולי, זה מה שאני עושה. בעצם אנחנו קיבלנו הרשאה מווינה, מרכז ויקטור פרנקל בווינה, ללמד את הלוגותרפיה. אנחנו מנגישים אותה לציבור הרחב בקורסי העשרה, אנחנו מטפלים בגישה הזאת, זה אני ועוד כמה אנשים לצידי, וגם מלמדים לימודי תעודה של 2 שנתיים.
כולל פרקטיקום מעשי בגישת הלוגותרפיה. אני רק אגיד שאני גאה לומר שיש כבר כ-12 פסיכולוגים, אם אני לא טועה, שסיימו את המסלול הזה של השנתיים, והם כבר לוגותרפיסטים, ובאמת החלום שלי זה שהגישה הזאת תגיע, גם כבר לימדתי אותה גם כמדריכה, שהיא תגיע גם לבחינות ההתמחות, וגם שתהיה אחת מהגישות שפסיכולוגים לומדים, כי אני מוצאת שיש לה המון המון יתרונות, ויכולת ממש לעזור לאנשים. אני עצמי היום מטפלת גם בלא מעט אנשים בגישה הזאת, וזה הכניס הרבה רענון לחיים שלי, ושמחה לפגוש אנשים במרכיב של הרוח, שאני עוד רגע אציג. זהו, אז כל מי שירצה להתעניין בגישה, ממש מוזמן להיות איתי בקשר, או לכתוב מרכז או ויקטור פרנקל ישראל, ככה אפשר למצוא אותנו, את הפעילויות שלנו, והלוואי שתהיו שליחים טובים של גישה שבעיניי היא משנת חיים. אז זהו, אחרי כל הנאום הזה, אני רוצה ככה באמת באמת להביא לכאן לא מעט ידע וגם טיפים וכלים שקשורים להתמודדות ולמשמעות. אנחנו נדבר על מציאת משמעות בחיים גם עכשיו, חיים עם משמעות גם בימי מלחמה. אז רק אם למישהו רוצה לשאול משהו דחוף רגע לפני שנצא לדרך ואני אעלה את המצגת, זה הזמן. שאלות, אמירות, מחשבות, ציפיות. הזדמנות חייכם. טוב, יאללה, אני מתחילה, אני יוצאת לדרך, ושוב תוכלו להעיר ולהגיד ולשאול. ההרצאה הזאת מוקלטת, כך שבאמת תוכלו, לא שאני מזמינה אתכם לפרוש, אני להפך מזמינה אתכם אחרי זה לראות את הדברים, לעיין שוב, לשאול, ולגלות את העומק ואת השפע, ממש שפע שיש לנו להציע, ויאללה, אנחנו יוצאים לדרך, רק שנייה אחת. אני אגיד שהזעקה לא הייתה פה, אבל הייתה הפסקת חשמל, אז אם תהיה הפסקת חשמל, תמתינו בסבלנות, הניסיון הראה שבסוף זה נגמר, ואני יכולה אפילו לחזור. טוב, אז אתם רואים את המצגת, נכון? רק תאשרו לי. רואים, גיא? כן, כן, רואים. יאללה, אז אנחנו יוצאים לדרך. השאלה הראשונה היא, בשביל מה לקום בבוקר? מעניין אותי לדעת, למה אתם קמים בבוקר? מי מוכן להגיד לי סיבה? מה אתם אומרים? למה אתם קמים בבוקר? זה היה אחת השאלות היחידות שאני אשאל אתכם, אחרי זה אני אדבר. יש בשביל מה? אז שאלה בשביל מה? הנה, אני רואה איזה יופי של תשובות בצ'אט. נהדר, נהדר, נהדר. רגע, ניכנס לצ'אט, נראה מה אתם אומרים. אוקיי, יש, ליהנות ממה שיש, אומרת תמר. ענת אומרת לראות את האהובים שלי. אסתר, ילדים, עבודה, מיכל, הילדים, מה עוד? עוד סיבות לקום בבוקר. מה העיר אתכם היום? ילדים, עבודה, עבודה, ילדים. מה עוד? מה עוד מאיר? משהו, פעולה, משהו שאתם חשבתם שאתם רוצים לעשות. למה לא להישאר עוד במיטה? יש רעיונות, יש מחשבות? רגע, הנה. הופה, בשביל מי שאני אחראית כלפיו, בשביל הציפייה של מה יכול להיות טוב או מעניין היום, בשביל להתחיל תנועה. עינת, שייקו, הזדמנויות להנאות קטנות. אמיר, להגשים חלומות. תמר, לרקוד, יערית, כדי להרים את עצמי ולא להישאב למצב השלילי. ענת, ענן, להתחיל מחדש.
ספיר פאם, מטרות, שאיפות, רותי, יש תוכניות להיום ולכל יום. ענבל, מעבר לכל מה שכתוב, מחויבויות אולי? מיכל, לצאת לטיול עם הכלב, גם כי אני ויקיריי בחיים. יפה, לעזור לביתי עם הנכדות, אחלה. יופי, חבר'ה, נהדר, כל הכבוד. נשלפנו מהמבט בזום והגבתם, אני ממש שמחה, ואתם גם עונים לקריטריון של דברים שאנחנו מכירים. אני רוצה להציג לכם 3 סיבות שאנשים קמים בבוקר, ובאמת המחקר, זה מה שהמחקר מראה, וגם אנחנו, כשאנחנו שואלים מאות ובאמת אנשים את השאלה הזאת. אז בשביל מה לקום בבוקר? בדרך כלל אנחנו יכולים לנסח את התשובות ב3 רמות, או 3 סיבות עיקריות. סיבה אחת, יש לנו בזכות אדם או בשביל אדם. אנחנו קמים כדי לשמח אדם, כדי לעזור לאדם, כדי לא לאכזב מישהו, אוקיי? יש מישהו בסיפור הזה. ואנחנו גם שמענו באמת באופן קיצוני, גם שמענו מהחטופים, שהם רצו לשמור על החיים שלהם בשביל המשפחות שלהם. אז אנחנו לא מעט פעמים יכולים להגיד שאנחנו קמים בבוקר בזכות או בשביל אדם. הסיבה השנייה, אנחנו קמים בשביל להגשים מטרה אישית. מטרה כזאת שהיא לא מטרה שהיא חובה שהעולם כפה עלינו או הודיע לנו, וגם לא הבוס, אלא יש לי משהו שאני מעוניינת להשלים. יש לי משהו שאני מעוניינת להשלים, אם זה לתת למישהו משהו, אם זה לסגור איזשהו אירוע, אם זה להכין משהו, להפתיע, יש לי מטרות בחיים. והדבר השלישי, למען מה? למען ערך, שזה הכי מופשט. אבל זה מופשט וזה עדיין כל כך אמיתי. אנשים קמים בבוקר בשביל להביא צדק לעולם, בשביל להביא חסד לעולם, נתינה, בשביל לממש אני יודעת, את האהבה שלהם לחברה, למקום, למדינה, מוכנים אפילו להקריב את חייהם. כך שאם אנחנו מסתכלים, יש לנו סיבות לקום בבוקר, ובתוך התשובות שלכם אתם תוכלו לראות, ולפעמים זה יותר מדבר אחד, לפעמים בתוך מה שאתם תספרו, יש גם את האדם, גם את המטרה וגם רעיון. למשל, אם נגיד עבור הילדים, אנחנו יודעים שעבור הילדים יש באמת מאחורי זה את הילדים, אבל יש מטרה שקשורה להורות, וזה גם ערך מאחורי ההורות, יש ערך של נתינה, של התמסרות, של שפע, אוקיי? אז בעצם אם אנחנו מדברים על בשביל מה, אכן זה אחד המרכיבים הכי חשובים בתחושת המשמעות. מי שיש לו איזה למה שלמענו יחיה, יוכל לשאת כמעט כל איך. אל תתבלבלו, לא ויקטור פרנקל אמר את זה, הוא ציטט את ניטשה כמעט בכל ספר. ויקטור פרנקל כתב 32 ספרים, ובכל הספרים אני חושבת, יש את הציטוט, בעברית יש כ8 ספרים מתורגמים, והוא מביא את זה שוב ושוב, כי זאת תמצית גישת הלוגותרפיה. אם יש את הלמה, יש לנו יכולות לעשות מעל ומעבר למה שדמיינו. בואו נכיר קצת את ויקטור פרנקל, ואני אומרת פרנקל, ואת זה גם כדאי שאם תזכרו היום, כבר הרווחתי את לחמי, ככה הוא קרא לעצמו, בהגייה אוסטרית זה פרנקל ולא פרנקל. אז קווים לדמותו, הוא היה רופא, פסיכיאטר ונוירולוג, הוא גר באוסטריה, והוא ייסד כמובן את גישת הלוגותרפיה, שעוד מעט אני אסביר מהי, וזאת, היא נקראת האסכולה האבינאית השלישית בפסיכותרפיה, כי הוא גר וחי מאוד קרוב לפרויד ולאדלר, ושלושתם יהודים, שלושתם פיתחו גישות טיפוליות, וכל אחד מהם נקראת אסכולה. פרויד זה האסכולה האבינאית הראשונה, אדלר זו השנייה, וויקטור פרנקל זה השלישית. הספר הכי מוכר זה אדם מחפש משמעות, הוא כתב את זה ב8 או 9 ימים, תיעד את החוויות כאסיר במחנות ריכוז, הוא עבר 4 מחנות, והוא תיאר את הגישה הפסיכותרפית למציאת משמעות בחיים, זה ברבע האחרון של הספר, האדם מחפש משמעות. אגב, יש מהדורה חדשה יחסית מ-22, ממש ממליצה לכם לקנות,
כמובן אפשר גם דרכנו, אבל זאת גרסה עם עברית טיפה יותר רכה וקלה לקריאה, אבל בעיקר עם הקדמה ועם סיכום מאוד מעניינים, שווה. אז הוא נמנה עם אסכולת הפסיכולוגיה ההומניסטית, והוא נחשב לפורץ דרך בשימוש באקזיסטנציאליזם, זאת אומרת בחשיבה ובהתייחסות לדאגות הקיום ולאדם כפוטנציאל, והוא מצא שהדאגות הקיומיות, בעיקר דאגת המשמעות, אבל גם האחרות, הם מניע להתפתחות ולצמיחה. אז פרנקל נולד בווינה לשני הורים יהודיים, אלזה וגבריאל, משפחה בת 3 ילדים. הוא התעניין כבר בגיל צעיר אם ארעיות החיים יכולה להרוס את המשמעות. זאת אומרת, עם זה שאנחנו יודעים שלא נשאר פה לנצח, האם זה עוזר לנו או לא עוזר לנו להרגיש משמעות או לחיות את החיים בתשוקה. והמסקנה הייתה שלא, בגלל ששום דבר מהעבר לא הולך לאיבוד. לפי הלוגותרפיה, כל מה שעשינו עד עכשיו נשמר לנצח והוא שלנו, ולכן אין דאגה שהדברים ייגמרו במובן הזה של מה שנעשה נעשה, ויש רק ציפייה למה עוד אני יכולה להמשיך ולהספיק ולעשות. כבר בתיכון הוא רצה להיות רופא, ובהשפעת הפסיכואנליזה של פרויד הוא התחיל להתעניין בפסיכיאטריה. ובזכות כישרון האיור שלו, תכף אני אראה לכם איור שלו, הוא גילה שהוא יכול לזהות חולשות באנשים, כשמציירים את האנשים רוצים לתפוס אותם במקומות החלשים שלהם, והוא חשב אבל שכפסיכיאטר הוא יוכל לראות מעבר לחולשות, ולהכיר דווקא את האפשרויות שעומדות בפני האנשים, להתגבר על החולשות האלה. אז זה מאוד מאוד מעניין לראות שהוא היה, תכף אני אגיד עוד כמה דברים נהדרים, אבל שמתוך הציור או ראיית החולשות האנושיות, הוא הבין שאפשר לעזור וגם למצות ולראות כוחות. פרנקל למד לימודי רפואה, והוא כבר בגיל צעיר פרסם את המאמר הראשון בעידוד של זיגמונד פרויד. הוא עבד כראש מחלקה בבית חולים פסיכיאטרי בווינה, וניהל את המחלקה הנוירולוגית בבית חולים היהודי רוטשילד. הוא התחתן לפני מלחמת העולם השנייה, הוא גורש עם אשתו והוריו למחנה, לטרזין, ובעצם הוא עבר עם אשתו לאושוויץ. אשתו נפטרה ממש בימים האחרונים של המלחמה מרעב, והוא מדבר עליה לא מעט. הוא חזר לווינה וניהל את המחלקה הנוירולוגית בווינה, שם הוא גם הכיר את אשתו השנייה. אגב, טילי גרוסר הייתה בהיריון, והיא הפילה את העובר, כי אחרת היו אפילו לא לוקחים אותה למחנה ריכוז. ואחד הספרים שלו, אם אני לא טועה, הזעקה למשמעות, הוא מקדיש לבן או לבת שלא נולדו. אחרי המלחמה, ויקטור פרנקל התחתן פעם שנייה, פעם עם אלינור. אלינור לא הייתה יהודייה, היא עדיין חיה אגב, אני חושבת שהיא בת 90 לא יודעת, אולי 7, משהו כזה, ונולדה להם בת בשם גבריאלה, שהיא פסיכולוגית ילדים. הוא כתב 32 ספרים שפורסמו ב32 שפות, ותראו כמה הוא הרצה בכמה מקומות. מה שמאוד מגניב לדעת שהוא היה בעל תג מדריך לטיפוס הרים באלפים, ו3 נתיבי טיפוס קוראים על שמו. הוא גם כתב מחזה, הוא גם הלחין ואלס שנמצא איפשהו ביוטיוב, והוא קיבל אזרחות של כבוד בווינה, ונפטר ב-1997. אגב, יום ההולדת שלו היה שלשום, היה, מה? לא, 4 ימים, ב-26 למרץ. הוא היה בן 121. אנחנו חוגגים כל שנה את היום הולדת שלו, ומציינים אותה. אז הנה קריקטורה שהוא עצמו צייר, את 3 האסכולות בווינה, את פרויד הוא הראשון, את אדלר השני, והנה הוא הקטן, קטן, צנוע, עומד על המדרגה השלישית.
רק להראות לכם תמונה של ההורים, אבא שלו באמת, הוא הריץ אותו, הוא היה אדם דתי, והוא היה בוחן אותם גם בכל מיני דברים מהיהדות. אגב, הוא חגג בר מצווה בגיל 73 בארץ. דוד גוטמן, שהוא היה ראש המחלקה לחינוך באוניברסיטת חיפה, הוא יהיה ממש בשבוע הבא בן 94, לקח אותו לכותל לחגוג בר מצווה. והוא ציין שהוא יודע עד עכשיו בעל פה את ברכת הכהנים, הוא ביקש מדוד לבחון אותו, הוא סיפר שבאמת המהר"ל מפראג היה מהאבות הקדומים של אימא שלו, וגם רש"י. עכשיו נעבור ללוגותרפיה, זה ככה קצת על האיש. בואו נראה את הנחות היסוד של גישת הלוגותרפיה, ואחרי זה נוכל מהדברים שאני הולכת להביא, לראות איך זה מתכנס לחיים ולהתמודדות שלנו היום בזמן מלחמה. הנחת היסוד הראשונה, מניע מרכזי של האדם הוא למצוא משמעות בחיים. אנחנו מחפשים כבוד ושייכות ויתרון על אחרים, ואנחנו מחפשים המון דברים וביטחון, גם סולם הצרכים של מאסלו, אבל לפי ויקטור פרנקל, הדבר המרכזי שאנחנו מחפשים, או באמת מניע אותנו, זה החיפוש אחר משמעות. זה להבין שיש לחיינו טעם, זה להבין שאין לנו תחליף, זה להבין שיש לנו איזו משימה להגשים. אז השאיפה למשמעות זה המניע המרכזי ומה שהופך אותנו לבני אדם. כל אדם מחפש משמעות בחיים, ואני אבחין בין משמעות בחיים למשמעות החיים. אין לנו מושג למה הגענו לכאן, אין לנו מושג מה משמעות החיים, אבל אנחנו מחפשים את המשמעות ביום-יום שלנו, בלמה לקום בבוקר. ההנחה השנייה מדברת על משמעות בלתי מותנית, זאת אומרת, משמעות קיימת בחיים, באופן בלתי מותנה, תמיד, ובכל התרחשות, זאת אומרת, במה שקורה לי, מצליח לי, במה שנכשל לי, באנשים שפגשתי, בעובדה שאני פוגשת אתכם היום. כל אירוע יכול להיות טעון במשמעות, זה תלוי באוזניים ובעיניים שלנו ובקשב שלנו. וההנחה השלישית שהיא מאוד מאוד חשובה, נוגעת לחופש הבחירה. לאדם תמיד יש חופש לבחור. אם לא את גורלו, אז את העמדה שלו כלפיו. הלוגותרפיה תלמד אותנו שאנחנו משתמשים יותר מדי במושג, או אפילו חושבים אי אפשר, מה פתאום, אנחנו חייבים, אין מצב. יש לנו בחירה במובנים רבים מאוד, מה לעשות, איך להגיב, מה לתעדף, ואם לא נוכל לשנות את המציאות, נוכל לבחור איך להגיב אליה. ואת זה אנחנו מלמדים באופן מאוד מאוד שיטתי, ושאנשים יחוו מרחב, יחוו אפשרויות. אני חושבת שאם יש, הלוגותרפיה תורמת לחוויה של אוויר לנשימה, של אפשרות לנווט בחיים, לנווט בעולם. פתאום לא הכל סגור. חידוש של הלוגותרפיה זה הבאת הרוח האנושית. לפי הלוגותרפיה, האדם הוא לא רק גוף ולא רק נפש. יש בכל אדם רוח, והרוח זה המרכיב הבריא שנמצא בתוכנו. תכף נראה מה עוד יש ברוח, אבל בעצם ויקטור פרנקל הודה מאוד מאוד לפרויד, שהביא את נושא הנפש, ושהכניס לעולם הפסיכיאטריה את האפשרות שמרכיבי האישיות שלנו לא כולם מדידים. אי אפשר לשקול אגו ולא סופר אגו, והנה יש לנו גם רוח, משהו שהוא מעבר לדחפים, הוא עולם הערכים שלנו. אני חושבת שהיה לא קל ללוגותרפיה להיכנס ועד היום למקומות שעדיין מקדשים בעיקר את מחקר המוח והנוירונים וכל המרכיבים הביולוגיים, ועוד איכשהו מגיעים גם לנפש. הרוח זה דבר שעדיין מתקשה להיכנס לעולם של בריאות הנפש, או לעולם שמדבר על האדם. אבל עוד קצת סבלנות, וכולנו כבר מדברים בכל זאת על משמעות. זה יגיע מתרבויות שונות, השיח של הרוח כבר מתחיל לחלחל, ואפילו שמעתי לא מעט הרצאות של פסיכיאטרים שכמעט דיברו על רוח, דיברו רק במילים אחרות, על דברים מאוד מאוד דומים. אז אני מאוד אופטימית.
אבל הרוח האנושית זה משהו שוויקטור פרנקל דיבר עליו כראשון מבין החוקרים או רופאים או אנשים שעוסקים בבריאות הנפש וברפואה. זה תמיד היה מוכר בעולם הפילוסופי, אם זה בפילוסופיה היוונית, אבל זה לא היה כחלק מהתפיסה של האדם, מרכיבי האדם בעולם של הרפואה. אתם מוזמנים אגב באמת לשאול ולהגיב. אני אגיד עוד משהו. גישת הלוגותרפיה בהקשר הזה מסתייגת מכל הניסיונות להפחית את האדם לרמה שהיא לא הומנית. אנחנו לא נסתפק באדם ככימיה, באדם כיצור רק פסיכולוגי, באדם ביולוגי. אנחנו נדבר תמיד על תודעת אחריות. האחריות שלנו היא לממש את עצמנו, לממש את היכולות שלנו עבור העולם, תמיד עבור מישהו אחר ולא רק עבורנו, וגם יש לנו חוויה או חובה של בחירה ונקיטת עמדה. אז אנחנו נראה שלפי הלוגותרפיה האדם הוא יצור בעל תודעה, בעל אחריות, בעל כושר בחירה ובעל יכולת לממש משמעות, אפילו ברגעים קשים של החיים, ברגעים של סבל, של ייאוש, של אובדן. בואו נדבר טיפה על המרכיב הנואטי, אוקיי? המרכיב הנואטי זה שם יווני לרוח האנושית. לפי הלוגותרפיה יש בנו רוח, והרוח היא מרכיב חי ובריא שמלווה אותנו כל החיים. אז אדם יכול להיות חולה בגוף, יכול להיות חולה בנפש, אבל אנחנו כלוגותרפיסטים נבקש וננסה להתחבר לנואוס. הנואוס זה המרכיב שממנו נובע הכל, הנואוס זאת מילה יוונית לרוח או למשהו דומה. ויקטור פרנקל ניסה שלא לחבר את הרוח לדת כזאת או אחרת, ולכן הוא בחר מילה שאין לה שימוש ידוע ושבוי, וכל אדם, כל אדם, גם אתאיסט, הוא בעל רוח ורוח בריאה. זה השקף אני חושבת שאני הכי אוהבת, כי באמת דרכו נעשית המון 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 עבודה. התפיסה הלוגותרפית מדברת על זה שהבריאות שלנו, הבריאות הנפשית או הרוחנית שלנו, מבוססת על מתח, לא על שיווי משקל, לא הומאוסטזיס, לא משהו שהגוף שאנחנו תמיד יודעים שאנחנו רוצים לייצר, מתח מיטבי, מתח קבוע, בין מה שהאדם כבר השיג בחייו, למה שעליו להשלים עוד. זאת אומרת, אנחנו קמים בבוקר בידיעה ברורה במידה כזאת או אחרת, שיש לנו עוד מה לעשות, שיש עוד, שאני יכולה להיות יותר נעמי במהלך היום, אני יכולה להיות יותר בנתינה, אני יכולה להיות יותר בעשייה, אני יכולה להיות יותר בהקשבה, אני יכולה להיות יותר במשפחה, יש לי מה לעשות. המתח הנואטי זה המתח בין מי שאני עכשיו למה שאני יכולה עוד להיות. בסוף השעה הזאת, בסוף היום, בסוף השנה או השבוע, וזה מתח שאמור לתת לנו חוויה של התרגשות, של עוררות לקראת היום, לקראת מה שהולך להגיע ולקראת הבחירות שלי בהמשך היום. עוד טיפה על הממד הנואטי לפני שניכנס לכלים עצמם או למה שאפשר לקחת מכל מה שאני אומרת. הממד הנואטי, הרוח, היא דומה לארון תרופות שמכיל את כל המשאבים העיקריים של רוח האדם שניתן, אני רואה שגיאת כתיב, שניתן לגייסם על ידי היחיד, אוקיי? זאת אומרת, יש לנו ברוח ארסנל, אנחנו יכולים לגייס, בואו תראו מה, אנחנו יכולים לגייס את הערכים שלנו, את החתירה למשמעות, את כוח הרצון, את חוש ההומור, את היצירה, את יכולת החוויה. כל זה אנחנו יכולים להביא את האומץ לנקוט עמדה במצב קשה וגם את ההתעלות. כל הכוחות האלה טמונים ברוח שלנו. אוקיי? באמצעותם אנחנו יכולים גם להתמודד עם חיים רגילים וגם להתגבר על מחלות וטראומות שהחיים עלולים, ויותר מזה, הלוגותרפיה תניח שאין חיים בלי סבל, אין חיים בלי קושי, ולכן אנחנו זקוקים לכל הארסנל הזה, אנחנו זקוקים לכל מה שיש ברוח שלנו.
באירועי קצה, הנה כמו מלחמה שאנחנו נמצאים בה, או חלילה באמת אסונות ומחלות וכל מיני דברים קשים, אנחנו זקוקים לרוח יותר מתמיד. מסתבר שבחיים שלנו, בהמון דרכים אנחנו משתמשים בגוף על מנת לממש ערכים. למשל, אני רוצה להיות בנתינה, אז אני לא יודעת, אני מכינה משהו, או סוחבת משהו בידיים, או נוסעת עם המכונית, אנחנו המון דברים עושים עם הגוף שלנו, משתמשים בקול שלנו, ופתאום כשהם נפגעים, כשהם מאוימים, כשהם נמצאים במצב של חסר, אנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים לבטא את עצמנו. הגיעה אליי אישה מבוגרת שאמרה שהיא כבר לא יכולה לבשל למשפחה שלה עכשיו, היא הייתה רגילה את ערך הנתינה לממש באמצעות בישול, באמצעות אירוח של המשפחה, ועכשיו היא לא יכולה, ואז יש סכנה שהיא תאבד את מימוש הערך, בגלל שהדרך שבה היא מימשה אותו עד היום, היא נעשית מצומצמת וכבר לא אפשרית. אז בלוגותרפיה אנחנו מבחינים בין הערך, הדבר שחשוב לאדם לעשות, להביא, לממש, לבין האופן שבו הוא מימש. כי לא תמיד נוכל להמשיך לממש באותו אופן שהיינו רגילים, ונצטרך לשמור על הערך ולשנות את הדרך שבה אנחנו יכולים לממש את הדברים שחשובים לנו. אפשר לאהוב אדם גם אחרי שהוא נפטר. אפשר לתת לאדם, גם אם אין לי את יכולת הנתינה בגוף. אפשר לשמח אדם בדרכים שונות ואפילו לא רק בדיבור. אפשר לעשות מלא דברים ואנחנו ננסה למצוא את הדרך, גם אם זו דרך חדשה ואחרת, באמצעות החיבור לרוח, כי ברוח נמצאים הערכים שלנו. המושג שוויקטור פרנקל הביא לעולם וכולנו מכירים זה המושג הריק הקיומי, אוקיי? אנחנו משתמשים בהבנה הזאת, כי לפעמים אנחנו מגלים שאדם סובל אומנם פיזית, אולי פסיכולוגית, אבל יש לו גם חוויה של ריק, יש לו משבר רוחני, משבר במובן שאין לו את הבשביל מה. הריק הקיומי זו חוויה עזה של חוסר משמעות, של היעדר העצמי, אנשים שמרגישים שהם לא חיים את החיים שלהם, לא חיים חיים אותנטיים, הם חיים חיים של מישהו אחר, מה שציפו מהם, אמרו להם כל החיים, או שהם אמרו לעצמם, וזה לא הם. אובדן הרצון, אני כבר לא יודעת מה אני רוצה, ושעמום. אנחנו פוגשים ריק קיומי, ריק קיומי זו לא פתולוגיה, ריק קיומי זו תופעה שיכולה להתרחש ולקרות לנו גם אחרי שמימשנו את עצמנו, אחרי שהשגנו מטרה שרצינו. זו חוויה של נפילה, חוויה שאין לי את הבשביל מה, חוויה של אפרוריות שהיא יוצרת מצוקה. ואנחנו נקשיב ונזהה בשאלות מיוחדות, מה קרה פה, האם יש פה משבר של משמעות. אז הנה לפני שיוצאים לדרך, בואו נראה הגישה בעצם, מה היא עושה, מה הגישת הלוגותרפיה באה לעשות. קודם כל היא מתמקדת בטיפוח הגרעין הבריא באדם, אנחנו מחפשים את הערכים, את הכוחות שיש לאדם. אנחנו גם נתמקד ונאמין בזה שלאדם יש יכולת למצוא משמעות בכל מצב, כמו שאמרנו קודם. גם במצבים קשים. אנחנו מסתכלים על אפשרויות של צמיחה אל מול נסיבות החיים המאתגרות. הלוגותרפיה לרגע לא מכחישה את העובדה שיש סבל וקושי בעולם, החיים מאתגרים, והמטרה שלנו זה לעזור לאדם למצוא משמעות בכל מצב. תוך מכוונות כלפי העתיד. עוד חידוש מרענן וחשוב של הלוגותרפיה זה שאותנו מעניין בעיקר ההווה והעתיד, הרבה פחות העבר. אני יכולה לעזור לאדם כשאני יודעת מעט מאוד על עברו, כי העבר הוא אמנם נכס, הוא משהו שהוא צבר, הוא מה שהביא אותו עד הלום, אבל המיקוד הלוגותרפי יהיה בהווה ובמבט לעתיד. אז אם תראו, יש פה התרסה כלפי הרבה דברים שהכרנו בטיפול פסיכולוגי. מתמקדים בבריא ולא בפתולוגי, מתמקדים בצמיחה, במציאת משמעות, בחיים מאתגרים כעובדה, ומסתכלים על העתיד.
לטיפול הלוגותרפי אנחנו קוראים תרפיה של אהבה, מאחר ואנחנו עושים את הדברים הללו. אנחנו רואים את הסימפטום, כל סימפטום, כהזדמנות לשינוי, והזדמנות לדיוק הערכים שלנו, הרצונות שלנו, מה חשוב לי בחיים. אנחנו חוברים לרוח האנושית, לכוחות שאדם מביא איתו. אנחנו מחפשים את המתח ואפילו יוצרים אותו, מתח בין מי שאני למה שאני מסוגלת להיות, ואנחנו מעצימים את מרחב הבחירה והאחריות של כל אדם. מה אני יכולה לבחור ברגע הנתון הזה? באה אליי מישהי רועדת כל כולה, כל הגוף קופץ ממש ממש בתחילת המלחמה, ודיברנו על זה איזה יופי, איך היא יכולה להגיד תודה לגוף שלה, שער ומזהה שהמצב הוא מצב חריג. ואמרתי, תגידי לרגל שלך, את יכולה גם להגיד לרגל שלך שהיא יכולה לבחור להירגע, כשהיא תרגיש מספיק בטוחה, כשהיא תבין שבחדר הזה אין עכשיו סכנה מיידית ומוחשית, היא תוכל לבחור. הבחירה תהיה בכל דרך. איך להגיב, מה להגיב, כמה להגיב, והאדם לומד שהוא יכול לבחור בכל מיני מובנים. אנחנו נטעין את הרגע, נטעין את הסבל, נטעין רגשות כמו אשמה, וגם נטעין את תפיסת סופיות החיים במשמעות. כל דבר כזה יכול להיות הזדמנות להבנה שיש לי עכשיו, ברגע הזה קריאה, שאני יכולה לעשות איתה משהו. יש משהו שאני יכולה לתקן, לשפר, לעשות ולממש. ועכשיו נראה בעצם איך. אני רק אגיד שוויקטור פרנקל אמר שהלוגותרפיה לא מבטלת את התגליות של חלוצי הפסיכולוגיה, אלא דווקא מעצימה אותם. בכל הנוגע לממדים האנושיים, הלוגותרפיה אינה תחליף לפסיכותרפיה, אבל היא מבקשת לתרום להאנשה. הרוח האנושית מוסיפה משהו לקומה ולהבנה שלנו את האדם. אז אנחנו מדברים על גישה שמכבדת את כל מה שאנחנו יודעים. היא רק אומרת, יש לנו מרכיב נוסף, קומה נוספת, ויש עם מה לעבוד. להראות שאדם בכל זאת יכול, למרות קשיים ומוות, סבל ממחלת גוף או נפש, האדם יכול לומר כן לחיים למרות הכל, וזה שם של אחד הספרים של ויקטור פרנקל. אז הנה הדרכים למצוא משמעות. לפי הלוגותרפיה אפשר למצוא משמעות בשלוש דרכים מרכזיות. על ידי יצירה, זאת אומרת נתינה לעולם. כל דבר שאנחנו מוצאים כחומר גלם ואנחנו יוצרים איתו דברים. למשל, חינוך, הולדה, כתיבה, כל היצירה שאנחנו מכירים, יצירה פלסטית. ללמד אדם משהו, אפילו לעצב מגע של פירות, זאת יצירה, זה לקחת חומר גולמי בעולם, להעביר אותו דרכי, דרך האפשרויות שלי, היכולת שלי, הגוף שלי, ולתת אותו לעולם. זאת יצירה, וזאת חוויה אדירה של משמעות. הדרך השנייה לחוות משמעות זה באמצעות חוויה, לשהות שהייה חושית, עם החושים שלנו בכאן ועכשיו. זה being, זה mindfulness, כל הגישות האלה הן גישות שאומרות, אני כאן, אני נוכח בגופי, זה אומר להתפעל משקיעה, להתפעל מזריחה, לשתות קפה וליהנות ממנו, להחזיק יד של מישהו ולהרגיש שאני מחזיקה יד, להרגיש את היד איתי, מלווה אותי, לחבק מישהו יותר מחצי שנייה, זה אומר להריח משהו, כל החושים בפעילות, כל הנוכחות שלנו, הרגע הזה שבו אני חלק ממשהו שהוא גדול ממני, חלק מיקום גדול, זאת תחושה אדירה של משמעות, ואני מניחה שלכל אחד מכם יש זיכרון שבו הוא היה בתוך משהו גדול ורחב, זאת חוויה אדירה של שייכות לעולם ולמציאות, וזאת חוויה של משמעות, ופה גם לא צריך מילים. נקיטת עמדה זו הדרך השלישית להרגיש משמעות. זה העמדה שאנחנו ננקוט כלפי המציאות, במיוחד מציאות שאני לא יכולה לשנות אותה. זאת אומרת, אני מחליטה להיות נדיבה למרות שלא נדיבים אליי. אני מחליטה לשמור על ערך כזה או אחר. אני מחליטה
להגיב או לא להגיב בסיטואציה כזאת או אחרת. נקיטת העמדה, הרגע שבו אני מחוברת לערכים שלי, זו דרך שבה אני חווה משמעות. אז אלה שלושת הערוצים, הרבה מהפעילויות שלנו מתמיינות לערוצים האלה. בעבודה שלנו אנחנו עוסקים בכל אחד מהדברים האלה, וכל מפגש אנושי הוא שייך לקטגוריית החוויה. איך ניישם את העקרונות שעד עכשיו ככה אמרתי לכם, הבאתי בפניכם? בואו נראה את הדרכים שבהם נוכל ליישם את העקרונות האלה על קצה המזלג אמנם, אבל כבר עכשיו ובתוך זמן מלחמה. קודם כל נחקור את המשבר, כשאדם עייף, כשאדם מדוכא נראה לנו, כשאדם נראה שפוף, נחקור ונראה מה קרה ברמת הגוף, אוקיי? האם הוא שומר על עצמו מבחינה גופנית, אולי שם בכלל תבוא העזרה, מה קורה ברמת הנפש, האם הדימוי העצמי שלו נמצא בסכנה, התפיסה שלו את עצמו, האם הוא איבד משהו מהתפקידים שהוא עושה, רמת הנפש והלוגותרפיה קשורה לדימוי עצמי, קשורה לתפקידים ולכל משהו בהקשר חברתי. נבדוק האם יש משבר ברמה הזאת. אבל אנחנו גם נבדוק את רמת הרוח, נבדוק האם האדם אומר אין לי בשביל מה, אין לי בשביל מה לקום בבוקר, אני כבר לא מחובר לדברים שבעבר האמנתי בהם. אז ייתכן והוא סובל ממשבר ברמת הרוח, ממשבר נואטי, שזה דבר שניתן לעזור, ניתן להתמודד עם המשבר. בואו נראה, אנחנו נחקור אותו ונשאל האם עבד לך הלמה, מה חשוב לך בחיים, מה מאיר אותך בחיים, על מה בכל זאת יוציא אותך מהמיטה, מה ייתן לך כוח היום, מי ייתן לך כוח, איזה מטרה או מטלה ומשימה עוד לא השלמת, מי אתה רוצה להיות? יש הרבה דרכים לחדד את החוויה הזאת של המשמעות ולהתחיל לגלות את הבשביל מה. אנחנו נתמקד במשמעות בחיים, ולא במשמעות החיים. כמו שאמרתי קודם, אי אפשר לענות על הסיבה למה הגענו לעולם, אנחנו באמת לא יודעים. אבל אנחנו כן יכולים להגיד, האם היום הזה היה שווה? האם הרווחתי את היום הזה? אם נתמקד במשמעות בחיים, אתם תמצאו כל יום פעולה אחת, משהו אחד שעשיתם, שהיום הזה היה שווה. אפילו אם עמדתם לרגע בחוץ והערכתם, אני לא יודעת מה, אביב, או משהו שפתאום התחברתם לעולם. אנחנו נגייס עמדה בריאה כלפי החיים, ותכף נראה מה זו עמדה בריאה כלפי החיים. אנחנו נדבר על תמונת עתיד. בלוגותרפיה נדבר על זה שתמיד האדם רואה, נוטה לראות ולדמיין, גם אם זה לא ככה, שהעתיד יהיה טוב ברמה כזו או אחרת. אנחנו נחשוף ערכים ונהיה ערים למשמעות הרגע, להזדמנות שיש לי היום, עכשיו, עם האנשים שיושבים סביבי, אנחנו ניישם את נתיבי המשמעות, כמו שאמרתי, על היצירה, תכף נחזור לזה, וניישם טכניקה שנקראת ניתוק, וטכניקה שנקראת התעלות. בואו נעבור יחד ונראה קצת איך עושים את הדברים האלה. אז הנה משהו לגבי עמדה בריאה כלפי החיים. בעיניי זה אחד השקפים החשובים ביותר במצגת הזאת. קודם כל, אנחנו כלוגותרפיסטים מעוניינים וחושבים שאדם בריא ברוחו הוא אדם שמבין שהחיים הם לא הבטחה שהופרה, אלא עובדה. כל כך הרבה מאיתנו וכל כך הרבה פעמים אנחנו מסתובבים בעולם בתחושה שדפקו אותי, שהעולם לא בסדר, שעשו לי כך וכך, שאני, למה לי זה מגיע, אוקיי? איזושהי חוויה עמוקה שהחיים זה הבטחה שהופרה, שהיה צריך להיות ככה ואחרת. הלוגותרפיסט חותר לעזור לאדם להבין שהחיים הם עובדה, זה מה שקרה. זה מה שעכשיו, והשאלה היא מה עושים עם זה. הנחה שנייה, החיים הם לא מציאות סטטית, מי שיחשוב שאני הוא תוצאה רק של הבית שלי, של המשפחה שלי, של ההורים שלי, של המגדר שלי, וזהו, והכל נקבע, לא, על פי הלוגותרפיסט, החיים הם דיאלוג דינמי ופתוח לשינוי ועיצוב.
אבל אנחנו רואים את זה סביבנו, אנחנו רואים, ניתן לשנות תפיסות, ניתן לשנות מצב כלכלי, ניתן לשנות המון דברים. אנחנו יצורים שאמורים לפעול בעולם, ולא להיות מוכרעים על ידי הנקודה שאיתה הגענו. טענה נוספת, החיים הם לא מצב כללי, החיים, המדינה, הלא יודעת מה, הדור הזה, אלא קריאה אישית. התפיסה הלוגותרפית תגיד שכן, כל יום קורה לי לעשות משהו, כל רגע יכול להזמין אותי לעשות משהו, לממש ערך שהוא חשוב לי, ולכן כשנדבר על החיים, המדינה, הם ושההוא וההם, אלה דיבורים שהם לא יניעו אותי לקריאה אישית. הקריאה האישית זה יגיד, זה המצב, אני מעוניינת להוסיף לעולם הזה צדק, אני מעוניינת להוסיף לעולם הזה תקווה, אני מעוניינת להוסיף ולהיות דוגמה לאמון. זאת הקריאה האישית, זאת ההסתכלות שלנו אל החיים, כהזדמנות אדירה וקריאה אליי לפעול. והנה ציטוט שהוא ציטט ויקטור פרנקל את הבל ברופא והנפש, life is not anything, it's an opportunity for something, החיים הם בעצם הזדמנות למשהו. ועוד טענה, אני איני תלותי, פסיבי ומנוהל, אלא על פי הלוגותרפיה אני אדם שיכול להיות יוזם, אקטיבי, אחראי ומוביל. אז אולי זה נשמע גדול ובומבסטי, אבל זאת מטרת ההתערבות, שזאת תהיה תפיסת העולם וזאת תהיה העמדה, כי עמדה בריאה כזאת תוביל אותנו להבין שאנחנו נמצאים בסיטואציה שיש לנו יכולת לפעול בתוכה. תקווה, לפי הלוגותרפיה, כמו שאמרתי, יש לנו תמונת עתיד. אפיונו המיוחד של האדם שאינו יכול להתקיים, אלא אם כן הוא צופה אל העתיד. זה מקור ישועתו ברגעים הקשים ביותר של קיומו, ושמענו את זה מהחטופים שוב ושוב ושוב. שמענו את זה שהם דמיינו את הרגע שבו הם יגיעו, הם יפגשו, הם יתגברו על כל הקשיים, הם יהיו בסיטואציה אחרת. עבדתי עם תושבי שדרות שפונו והם סרטטו תמונת עתיד של ליל הסדר בבית, של הילדים שלהם שחוזרים, של ביטחון, המון דברים. אנחנו עבדנו עם תמונת העתיד, הם נדרשו כבר לקדם את תמונת העתיד על ידי רכישה של ציוד או דברים לקראת החתונה שנדחתה לקראת ליל הסדר. הם הביאו מההווה, מהמקום שבו הם היו מפונים, חפצים אל העתיד שהם רצו לבנות ולממש. זה כוח אדיר לעבוד עם תמונת עתיד, ואם תרצו אני אשלח לכם גם משהו כתוב על זה. והנה ציטוט של אדית אווה אגר, אתם מכירים אותה, אני מניחה, משני ספרים נפלאים שהיא כתבה. היא כתבה את הספר הבחירה, והיא כתבה את הספר המתנה. הבחירה זה ספר שמתאר את החוויות שלה בשואה ואחרי השואה. היא הכירה את ויקטור פרנקל רק אחרי השואה, והיא מתארת רגע מקסים מקסים שבו הם רוקדים ביחד. והספר המתנה זה ספר שממש ממחיש את התובנות שלה, ממש ספר נפלא עם תובנות טיפוליות, גם בעבודה עם ניצולי שואה, אבל גם עם אנשים במצבים שונים. היא למדה פסיכולוגיה בגיל, לא יודעת מה, 40 ומשהו, ושנים רבות, והיא בעצם התפרסמה כשהיא הייתה בת 90 או 91 או 2, שהיא כתבה את הספרים האלה בתקופת הקורונה. יש עדיין קטעים ביוטיוב שאפשר לראות אותה, היא נפלאה. בין הספרים, יש לנו כ-18 ספרים של ויקטור פרנקל, תלמידים שלו, יש לנו גם את הספרים שלה. הנה ציטוט שאני מאוד אוהבת של קונפוציוס, איננו יכולים למנוע מציפורי הצער והכאב מלרחף מעל ראשינו. אנו רק יכולים למנוע מהם לבנות קינים בשיער ראשנו. זאת אומרת, הגישה הלוגותרפית תראה שיש לנו בחירה. שוב, לא למנוע דברים, אבל אולי להגיב אליהם בצורה מסוימת. אנחנו יכולים לעשות פעולות שבתוך אותו מצב קשה נגיב בדרך אחרת, ונוכל באמת לממש ערכים גם במצבים כמעט בלתי אפשריים. והנה שתי התכונות שהזכרתי קודם.
אנחנו בלוגותרפיה מלמדים אותם ממש, אנחנו מדברים, וזה מוכר גם מגישות אחרות, אבל הלוגותרפיסט מבין שהרוח היא זאת שיכולה להתרחק ולהתעלות מעל הסיטואציה. אז הינתקות והתעלות מעל עצמנו הן התכונות החזקות ביותר של רוח האדם. הן מאפשרות לנו להפנות את תשומת הלב מעצמנו ולהיפגש עם העולם שבחוץ. הינתקות מעצמנו זה היכולת לראות את המצב ואת התנהגותנו ממבט על, ממבט חיצוני. אני יכולה להיות בפעולה ותוך כדי זה כבר לראות איך אני מתנהגת ולאהוב את זה, לא לאהוב את זה, אבל התנתקות זה היכולת להרים את המבט, להסתכל עליו כאילו מגבוה. ואפילו עם חוש הומור. לפעמים נדרש זמן, אבל הנה תראו את כמות הממים והבדיחות שעכשיו מתפתחות בתקופה האחרונה ובתוך מלחמה. ההומור הוא יכולת של התנתקות מעצמנו, היכולת לצחוק על מצב ששוב, אם לא היינו צוחקים היינו בוכים או מתייאשים. אז ההתנתקות מעצמנו זה היכולת להתבונן מכמה זוויות על מה שקורה, לפעמים ממרחק של זמן, אבל אפילו להוסיף להם הומור. וההתעלות מעל עצמנו זה הרגע שבו אנחנו לא מסתכלים על המצב ולא דואגים, אנחנו פשוט עושים ופועלים, אנחנו באיזה צירוף מטורף של being ו-doing כדי לעזור לאדם אחר, להושיט יד לאנשים שאנחנו אוהבים או למטרות שהן חשובות לנו, ובעצם לחיות את הרגע בשלמותו. כל חייל היה ברגעי התעלות, כל אחד מאיתנו בזמן המלחמה נמצא ברגעים כאלה שאנחנו פשוט ברגע, פשוט עושים משהו נכון, אנחנו האדם הנכון במקום ובזמן הנכון, ואנחנו לא חושבים על זה באותו זמן. זה איזושהי הוויה מדויקת. ויקטור פרנקל אמר שאפשר ליטול מאדם הכל, חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש, לבחור את עמדתו במערכת נסיבות נתונות, לבחור את דרכו. אנחנו נמצאים בימים, ושוב, מי שעובר את המלחמה הזאת, שהיא כבר שנתיים ולא השתנה, או לא היה לו רגעים שבהם הוא עזר לאדם אחר, יצא מגדרו, נתן, מימש ערכים, תיעדף מחדש את הערכים, אם לא נעשה את זה, זה לפספס את אחד הבעיטות הנוראיות שלא זימנו, אבל הבעיטות וההזדמנויות האדירות, לעשות איזה כוונון לעצמנו, של מה החיים שלנו, לאן אנחנו הולכים, מה אנחנו רוצים לעשות איתם, מי יקר לנו, מה יקר לנו, אנחנו רואים את החיים כהזדמנות, וגם את סתירות הלחי ואת הטרגדיות הקשות, הן יכולות להיות בעלות משמעות אם הן יהפכו לשיעור. משמעות, המילה הנרדפת למשמעות זה שיעור. משהו יהיה משמעותי עבורי אם אני אשתנה בעקבותיו, אם אני אלמד ממנו משהו. אז אני חוזרת לשקף האחרון, ואז אם יש לכם שאלות אני אשמח, לשקף לא האחרון, לשקף הזה. בעצם אם אני ככה לוקחת את הלוגותרפיה, את מה שהבאתי בפניכם עכשיו, המטרה שלנו זה באמת לאפשר לנו להבין שיש בתוכנו רוח, יש בתוכנו כוחות שאנחנו עוד לא אפילו מכירים, ושבשבילם אנחנו קמים בבוקר. ואם אנחנו מדוכדכים, ראוי שנשאל אם יש לנו את הבשביל מה לקום, את הדבר שחשוב לנו להשלים ולעשות, את מי שאנחנו. אנחנו נתמקד בכאן ועכשיו, ולא בגדול ולא בענק, במה משמעות היום הזה או הרגע הזה. אנחנו נסתכל על החיים כעובדה ונמצא בה הזדמנויות, הזדמנויות לפעול. נסתכל קדימה בתקווה, לא בתקווה ילדית, אלא תקווה שהיא חלק מהאנושיות שלנו. היה טוב זאת לא אמירה סתמית, זאת חוויה, ואני אומרת, אני מאחלת בכל יום, לא רק שנשמע בשורות טובות, אלא שנשמע ונקדם בעצמנו בשורות טובות. זה חיים של תקווה. חיים של תקווה זה חיים שגם יש לנו אחריות לעשות אותם יותר טובים בעתיד. ניישם את נתיבי המשמעות, נתחבר יותר לטבע, לחושים שלנו, נהיה עסוקים ביצירה, בהבאת דברים חדשים ויפים ואסתטיים לעולם.
נבין שיש לנו הזדמנות ענקית, ענקית לממש ערכים ולשנות גם דברים ישנים שעם הזמן הפכו להיות חלק מאיתנו והם מיותרים. זה יכול להתחבר לחוויה של פסח, של באמת לזרוק, למסור, להיפטר מדברים שהם כבלים והם קשורים יותר לתפיסות שאיתם באנו והגענו, ונשתמש ביכולת הניתוק, בלצחוק על מצבים שונים, בלחבור לאנשים, בלראות את האפשרויות שנמצאות ממש ממש לפתחנו. אז זה ככה על קצה המזלג הדברים שרציתי להביא הערב, ואני אשמח אם יש לכם שאלות או מחשבות, או אם תרצו שאני אתן דוגמאות, בשמחה אני כאן עבורכם. אני אשמח גם לשמוע אם מישהו רוצה לומר, אם הוא לוקח משהו מהמפגש הזה, איזה דיוק, איזה אמירה. זו ההזדמנות שלכם. כאילו, יש יותר רוחניות ומשהו קשור גם כן לאומנות, לאומנות מסוימות, לא רק דתיות. לגמרי, לגמרי. הטענה היא שרוח יש לכל אדם, זה ממש לא קשור לדת. זה איזה כוח פנימי שמאיר אותנו ודוחף אותנו ונותן לנו כוח. כן, יש הרבה דברים שמזכירים את ה-CBT, יש דברים שמזכירים את המיינדפולנס, ואני כן, במובן הזה גם את גישת האקט. אני שמחה לדעת שהלוגותרפיה היא מהראשונים, היא כבר ותיקה יותר מכולם. לא מהבודהיזם. מה זה? היא לא יותר ותיקה מהבודהיזם. לא יותר מהבודהיזם, את צודקת לגמרי. לא מעט אנשים, דרך אגב, בודהיסטים לומדים אצלנו, שזה משגע, ועושים חיבורים יפהפיים בין הדברים. רציתי לשאול אם ויקטור פרנקל למד או היה לו איזשהו קשר לבודהיזם. אני לא יודעת, מישהו כתב על זה עבודה, והוא עשה מין שיח דמיוני בינו לבין באמת בודה, אני לא יודעת, אבל כשיש אמת, היא מגיעה מכיוונים שונים. אין שום ספק, שום ספק, באמת. כמובן, ואם תרצו חומרים אני בשמחה אשתף. תודה. יופי, כן, עוד מחשבות, אמירות, דברים שאתם לוקחים. אני רק אגיד, כולם הולכים לבודהיזם, אבל גם בחסידות יש הרבה מהגישות האלה. אנחנו תמיד פוזלים רחוק וזה קרוב אלינו. לגמרי, דוד גוטמן, שהוא באמת הידיד והתלמיד של ויקטור פרנקל, כתב לא מעט על החסידות ועל סיפורים חסידיים, בעיקר על השימוש בהומור, על ההרחקה הזאת, היכולת לצחוק על הדברים, הפגמים באנושיות שלנו, שיכולים ללמד לא מעט על ההתמודדות שלנו גם מול סבל וקושי. תודה, שרונה. עוד אמירות, מחשבות? אני יכולה רק להגיד שבאמת בעבודה הלוגותרפית היום אנחנו פוגשים אנשים בכל גיל אנחנו פוגשים בני נוער שמרגישים שבאמת לא רואים אותם, כי חלק מתחושת המשמעות זה גם הנראות שלי והייחודיות שלי. אנחנו פוגשים אנשים באמצע החיים, אנשים בהייטק עם משבר גדול תעסוקתי או רצון לעשות שינוי, ותחושה שהם עובדים אולי בעבודה שאין בה משמעות, הם לא מוצאים את המשמעות או את המימוש הערכי שבה. אנחנו פוגשים קשישים שמדברים על זה, מהי המשמעות, והקורס הכי אהוב אצל הרבה אנשים שבאים ללמוד אצלנו זה משמעות בגיל השלישי. אגב, ממש אתמול קיבלנו מההוצאה הדפסה מיוחדת של ספר שנקרא האם איחרתי את הרכבת, שכתב דוד גוטמן. זה ספר ישן אבל נפלא, נפלא. אז באמת אנחנו בגיל השלישי, אנחנו עובדים עם חיילים, אנחנו עובדים עם נשות מילואימניקים, זאת אומרת באמת כל מי לרגע נשמט לו הבשביל מה. זה הקהל שאיתו אנחנו עובדים, וזה יכול להיות כל אחד מאיתנו. כמו שאמרנו, זה לא פתולוגי, אבל אם נרים את הרוח, לפעמים כל המבנה, כל האנושיות והאישיות שלנו יכולה להתרומם ולקבל כוחות.
אנשים יקרים, אני ממש ממש מודה לכם באמת על ההצטרפות, על השותפות, וכל מי שירצה חומרים, ידע, על הגישה, על האפשרות להשתמש בה. יש לנו, פתחתי ואמרתי, יש כ-12 פסיכולוגים שסיימו את כל מסלול ההכשרה בארץ. נפלאים, עושים עבודות נהדרות. בשמחה נשמח לתת חומרים, כיוונים ורעיונות להטמעה של לפחות חלק מעקרונות היסוד של הגישה. אני גם תרגמתי לצד דוקטורט שעשיתי את שאלון המשמעות, שאלון משמעות בחיים. אתם גם מוזמנים לפנות, לקבל. זה שאלון שפשוט מאוד למלא ואפשר להבין בו את מרכיבי תחושת המשמעות. איך אפשר לפנות? תכתוב ויקטור פרנקל ישראל, ואתה תמצא אותנו, את האתר שלנו, תכתוב אלינו או תכתוב אליי. בשמחה רבה. אני אשאיר פה גם, האמת, בצ'אט אני אשים את המספר שאפשר לפנות אלינו למשרד, ובשמחה. זה המספר של המשרד. בכיף. אז באמת כל מה שאתם רוצים, בכיף. אני שליחה נאמנה, רוצה שהשפה הזאת תחלחל בכל מקום, בטח בתחומי הטיפול. גיא, מה אתה אומר? איפה אתה? אני לא רואה את גיא. הוא לרגע הלך לאיבוד. אז קודם כל, אני רוצה לסיים באיזשהו ציטוט שמשום מה אני לא מוצאת. יש אזעקות, אולי הוא הלך לאזעקה. יכול להיות. טוב, באמת הוא אמר שהוא פה בכלל בלי אפילו מקלט. והוא רץ, אם זה יקרה אז הוא רץ. כן, נעמי, יש במרכז אזעקות, כבר פעמיים היו במהלך ההרצאה. טוב, אז אני רק אסיים בציטוט על אהבה. מתאים לכם? יאללה, מעולה. אז ככה, ויקטור פרנקל דיבר הרבה על אהבה. הוא אמר שאהבה זה אחד מהערוצים החווייתיים, הוא ביטוי של הערוץ החווייתי, של מפגש אמיתי בין אנשים. אז מה שהוא אמר על אהבה זה כזה דבר. הוא אומר, אהבה היא הדרך היחידה לתפוס את הזולת בליבת פנימיותו. שום אדם לא ירד לעומק מהותו של אדם אחר, אלא אם כן הוא אוהב אותו. אהבתו מאפשרת לו לראות את הקווים והסממנים המהותיים שבאדם האהוב. הוא רואה את הפוטנציאל הגנוז בו שעדיין לא הגיע לידי הגשמה, אך מן הראוי שיתגשם. ובאהבתו מאפשר האוהב לאהוב לממש את הפוטנציאל שבו. זאת אומרת, באמת כשאנחנו מסתכלים על מישהו באהבה, אנחנו לא רואים רק את הגוף, ולא את התפקיד ואת כל מה שהוא צבר, אנחנו רואים את מי הוא יכול להיות. אנחנו רואים אותו כשהוא במלוא פוטנציאל, ומבט כזה שהרבה פעמים מופנה אל הילדים שלנו, או כמטפלים, זה מופנה אל האדם שיושב מולנו. אם נסתכל במבט כזה, הוא יאמין במבט הזה, וזה יכול לדחוף אנשים באמת לבטא ולפתח את הפוטנציאל שלהם. אז אני מאוד מקווה שבעבודה שלנו כפסיכולוגים נמשיך, לא נאבד את המבט הזה, מבט שבאמת אוהב ורואה את פנימיות האדם שמולנו, ושנסתכל גם על המציאות, גם על העולם, גם על המציאות ביותר אהבה. נבין שיש בה פוטנציאל, ולא רק זה, שאנחנו חלק מהפוטנציאל הזה, שנוכל לממש אותו קדימה. ולקראת פסח אני אגיד שאנחנו מסתכלים הרבה על חירות בלוגותרפיה, ומאחלים חירות וחירות לא מעט פעמים אנחנו רואים את האנשים שרק מבקשים חירות תשחררי אותי מזה, תתני לי להפסיק את זה, לעזוב את זה, אבל אם אין לנו את החירות למה אני רוצה לעשות עם זה, איזה ערכים אני רוצה לממש, אז זו חצי מהחירות. אז בואו נצא מחירות, מכל מה שמפריע לנו ומעצבן, ונלך לחירות לממש את מה שחשוב לנו, ובטח עבור אנשים אחרים. תודה רבה לכם, ושנשמע ונקדם בעצמנו בשורות טובות. להתראות ולילה טוב. תודה, נעמי, לילה טוב. בבקשה, להתראות.
תודה רבה.